ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. אז שבוע שעבר סיימנו את חומש שמות, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו וענן וכבוד השם מלא את המשכן. ועם כל זה שכתוב בסוף פרשה שעברה, סוף חומש שמות, שמשה לא יכול להיכנס אל המשכן, פתאום ויקרא אל משה. איך הקדוש ברוך הוא קורא אליו? איך הוא ייכנס עכשיו? לפני כן לא יכל להיכנס. אומרים רבותינו שמשה רבנו הפך בעצמו להיות משכן. כלומר, כשהתורה ציוותה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ועל שייך הביא בתוכם ולא בתוכו, משמע שכל יהודי ויהודייה צריכים לקדש את עצמם, להפך להיות משכן. ממש. כל אחד ואחד צריך לקדש את עצמו. זה יגיד אדם, זה אולי בבסלי יכול. אני מה יכול לקדש את עצמי? אני רוצה לעבוד, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד יערב. אני לא יכול עכשיו להיות משכן כמו שהתורה הקדושה מצווה. צריך לדעת שהשם יתברך לא מבקש מהאדם דברים אל טבעיים. אלא מבקש ממנו כפי כוחו. כשאדם קם בבוקר זוכר את הבורא, מחשבה ראשונה, חושב על השם יתברך. דיבור ראשון, מה זה דיבור ראשון? מודה אני לפניך. בדור שעבר וקצת בדור הזה, הנגיעה הראשונה של האדם הייתה בנטלה ליד המיטה. בדורנו קצת השתנה, מה נוגעים? בפלאפון, לא? קודם כל בפלאפון. שואל מורה איפה הוא? גם בפלאפון. אה, הבנתי. אז בפלאפון, מה עושים בשבת? לא, אבל עושים טלפון מעורר בפלאפון? עושים שם שעון מעורר? למה לא? מה הבעיה בזה? מי מחבק? קח אותו, שים אותו במקום אחר, יש בעיה להרים אותו? מה זה, זה כלי שמלאכתו לאיסור? לצורך גופו ומקומו מותר. אלא אם כן... מצד דברים בטלים, הבנתי מה הוא אומר. הוא אומר, זה כלי שמלאכתו לאיסור, לא מצד השבת, שכל השבוע מדבר דברים בטלים, זה חידוש גדול. אולי חסרון כיס באמת, שכאלה הפלאפון שלהם זה כמו מחשב קטן. הוא זהיר עליו, לא נותן אותו לילדים שיגעו בו, ששחקו אותו. אז בשבת הוא לא נוגע בזה, לכן בשבת יש תוספת קדושה. רבותינו אמרו, כשהאדם מקדש מחשבה ראשונה, דיבור ראשון, מעשה ראשון, בלתי להשם לבדו, כל היום הולך בקדושה. אז יוצא האדם לעבודה, הולכים לעבוד. לעבוד זה לא טוב, זה פסול. מה זה בסדר? מה זה בסדר? אתה אומר כזה בדיעבד, דוד, לא ללכת לעבוד? ללכת לעבוד? אדם הולך בניקיון כפיים, שומר את עצמו. היו רבנים גדולים עוברים בשוק מחנה יהודה לפני 60 שנה. הורים למוכר, תיתן לי בבקשה כמה רגעים להיכנס, תזכיר לי את החנות כאילו זה שלי. בבקשה, כבוד הרב בחינם, לא רוצה בחינם. תזכיר לי. מוציא איזה... חצי לירה נותן לו. עכשיו הרי אני בא לקיים את זוות מידות ומשקולות. בא מישהו אומר, שקול לי. הוא אומר, אני כרגע לא בעל החנות, בעל החנות זה הרב. הרב, מה פתאום? ולא הרב, סליחה, זה שלי, אני עכשיו שכרתי את המקום. מה אתה רוצה? זה בנדורה, קדימה. שם על המשקל, כנגד היו שמים ככה... אבנים, כן, כל אבן זה חצי קילו, זה קילו. ככה היו שמים. ומוסיפים. לפי הגרמים מתאזן ולך יצא לך 700 גרם. כמה? יעלה לך אחד. כך וכך. טוב. היה אומר על כל דבר, הרי אני בא לקיים את זאת, עשה דאורייתא. לא תעשו עוול במשקל, במידה ובמסורה. היה צעיר. אומר אם אדם היודע כשרוצה לעבוד, עשרות מצוות דאורייתא הוא מקיים. אבל צריך לכוון את זה. אדם אומר, מה אני רוצה לעבוד, תדע לך, מה אני חשוב לפני השם, אם הייתי חשוב, היה שם אותי בכולל. כמה שבטים מתוך 12 שבטים היו יושבים כל הזמן בכולל? רק אחד? איזה שבט? לוי. כל שאר השבטים, רצו לעבוד. כמו עיתים לתורה. אבל כל דבר שהיו עושים, היו מכוונים לשם שמיים. בכל דרכיך, דעהו, והוא ישר מוחותיך. כל דרך שאתה הולך, תזכור, תתחבר למי שאמר והיה עולם. ואז, כן, בבקשה.
כל נהיה בדברו. מה כבודו אמר? לעבוד זה אסור? מצווה. יש כאלה שלא רוצים לעבוד. למה? אני שאני יודע, אני שקחת. לפני, שאלה מה איתו היום? זה השאלה. כך היה בכל הדורות. לא מצאנו בדורות שמישהו אמר שזה אסור לעבוד. הלילה הזה, בתירתו של רבי אהרון רטה, היה אדמור בעל השומר אמונים, ספר תארת הקודש, שולחן הטהור, היה גאון וקדוש. אז הוא עליו השלום, אבא שלו היה יהודי פשוט. היה יהודי שעובד לפרנסתו. היה בעל זכויות עצומות, הכנסת אורחים שהם כדוגמתה, הכל. אבל עובד לפרנסתו. מה, כשדוד המלך אמר יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב, אז הוא אמר דבר לא טוב. יעקב אבינו עבד או לא עבד בצון? עבד. היו עובדים, לא היו עובדים. נו. אבל כשהוא עובד, אין שום בעיה, אני עובד עכשיו. כי התחייבתי בכתובה וגם נשבע בתקיעת קו חמורה ובנקיטת חפץ לקיים את כל האמור לעיל, נכון? כן או לא? מה הוא התחייב? לזון, לפרנס, לכלכל, מאיפה יביא כסף? איפה החתן שלנו? אני לא יודע, החתן עכשיו נקי יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח. אז הוא כל היום ככה יושב ועומד על התורה ועל העבודה, אנחנו מבטרים לו. אמרתי לו גם ללשישי כל הלילה, אמר לי, אני רוצה לבוא, אמרתי לו לא. אל תיתן לה קלה, עכשיו התחתנה, תשען לבד. תחילה. שנה אחת בעזרת השם, תשקיע בה כמו שצריך, אחרי זה, תסכים לך, תבוא. טוב. הוא קיבל את זה בקושי, אבל קיבל את זה. צריך לדעת עכשיו שהוא כבר לא אדם לעצמו, נכון? צריך להימלך באשתו, לא כל דבר היו רבותינו אומרים, אלך וימלך באשתי, שאל אותה, מה היא אומרת? ככה הם היו קוראים לזה, לא היו אומרים את יעץ, אלא אלך ואמלך. מה זה אמלך? שואל דעתה, נכון? אז רבותינו אמרו דרכם, וזה שואל דעתה, כשאתה מוכן עכשיו להוריד את הראש כדי לשאול את אשתך, אתה מלך. למה? אתה מראה שאתה לא לוקח בכוח את ההחלטות בתוך הבית, אלא אתה יודע להוריד את הראש. אתה יודע להוריד את הראש, דע לך, היא תעשה אותך מלך. מה אתה להתייעץ איתי? מה שאתה רוצה, תעשה. ככה זה. מלך מלכה. היה סיפור עם התלמיד של הארי, שאמר, אני אשאל את אשתי, ואמר לו, בגללך עכשיו לא בא המשיח. כן, שם כתוב שהוא בא לעשות קבלת שבת בירושלים, דוד. אם יבוא רבנו הארי, יגיד לך משהו, תעשה מהר. אשתך ודאי מסכימה. אבל לא רבנו הארי. גם אם כבודו יגיד, הוא יעשה מהר. וואי, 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 וואי. נעבדיל. לכן, ודאי שללכת לעבוד, כשאדם הולך לעבוד ביושר, בניקיון כפיים, כל שנייה ושנייה שהוא עובד ומקיים הרבה הרבה מצוות עשה, בפרט אם כשהאדם גומר את העבודה, הולך לבית, מתנקה, מתקלח, כל אחד תלוי כמה עבד בצורה שהוא צריך להתנקות, אחרי זה יושב עם האישה, אוכל, שותה, יושב עם הילדים מעט, ואז הוא הולך לשיעור, הולך ללמוד תורה, אומר השם, תראה מה זה, כל היום עבדת, בסוף אתה מגיע ללמוד תורה, מחשיב לו את זה כאילו כל היום עסק בתורה. על זה הגמרא אומרת, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים. שעליו נאמר, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. לכן כשאדם הולך לעבוד, תחשוב את זה. שהוא מקיים עכשיו חסד גדול עם אשתו. חסד גדול עם בניו ובנותיו. למה? שאלו את שלמה המלך, מה כוחה של צדקה? אמר, צאו ורומה כתב אבא. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד, קרנו תרום בכבוד. מה אתם יודעים מה זה? אין דבר יותר גדול מזה. הגמרא אומרת, על מי זה נאמר? מי שזן בניו ובנותיו כשהם חתנים. כלומר, עד איזה גיל אתה חייב לזון את הילדים שלך? שיש. הם אומרים שיש פה. אתה מסכים איתם?
עכשיו דבר מצווה, הרווחת 7 שנים, עד 6. הלאה. מ-6, מה עושים איתם? ביטול נדבה. צדקה. צדקה, למה? הם שילכו להתפרנסו. איך התפרנסו, זה לא מעניין. אתם רוצים שאני אזון אתכם? אין שום בעיה. זה נקרא צדקה. בשמיים מחשיבים את זה צדקה גדולה להורים. אז הוא הולך לעבוד, מחנך את הילדים האלה לתורה, ליראת שמיים. אדם הולך, מרוויח כסף. כמה עושה בחודש? 30,000? 40? 40 אומר, ארבעים, כל המוסיף מוסיפים לו. עושה 40,000, אומרים לו, עכשיו אתה רוצה את הילד הזה בתלמוד תורה, תשלם 450 שקל לחודש. והילדה, ילדה בסמינר, זה עוד 700 שקל בחודש. והבן הזה בישיבה, עוד 600 שקל בחודש. והבן הקטן, הוא מזה גנים של העירייה, ואין השתתפות, עוד 300 שקל בחודש. הוא אומר, חבר'ה, 2,000 שקל רק הלך לי לשלם לכם. איפה ביגוד של הילדים? איפה האוכל שלהם? איפה הנעלה? איפה לעשות להם חיסונים? ללכת, יש כרטיס קופת חולים. כל זה עולה, כל חודש עולה לו 300 שקל עכשיו. אז הרב, היום הרבה חמרי, היום, עולה לו 4,000 שקל עם הסמינר, עם התלמידי תורה, ועם ההורים 4,000 שקל. 4,000 בחודש. הרבה. רק לילדים, מוסדות חינוך. בלי אוכל, בלי כלום. אני רק על הקטן שלי משלם 2,500 שקל. בבקשה. אז זה, 4,000 הוא צריך לשים להם על החינוך. איפה לגור, צריך לגור איפשהו? בית עולה כסף. אז או שכירות או משכנתה, זה עוד 3,000-4,000 מינימום. הרבה יותר, נניח. לאכול צריך מה בעולם הזה? עוד 2,000 שקל בחודש? מים, חשמל, טלפון. גז, מים, חשמל, טלפון, ארנונה. עוד 4,000-5,000? מינימום. מה אומרים לו? לא, אל תלך לעבוד. לא הבנתי, אז מאיפה יבוא כזה? חצי 15,000 שקל בחודש, רק הוצאות, לא התחלנו לחיות. בלי לחסוך. לא יעבוד? בואו נחתן בנים. אחרי זה גם יחתן בנים ובנות, פלא פלאות. הרב, לכתחילה העבודה זה כללה, לא? בזעת אפיך. הקדוש ברוך הוא שם את האדם הראשון בגן עדן לעובדה ולשומרה. כוונה שהוא שם אותו לעבוד. נכון? אחרי שקרה מה שקרה בחטא האדם הראשון, אז התחללה האדמה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ארורה האדמה בעבורך. מעיצבון תאכלנה. כלומר, להתפרנס, אתה תהיה חייב עוד הפעם. אבל, אם עד עכשיו זה היה לך בקלות, עכשיו לא יהיה בקלות. אבל יש לך אפשרות להפוך את הקללה הזאת לברכה. כשאדם עושה הכל לפי דין תורה, כולם הולכים לעבוד. תראה, בכל העולם כולו אנשים שלא עובדים. כולם עובדים. אבל, אצל היהודים, העבודה הופכת להיות מקודשת. למה? הוא עכשיו זורע את השדה, חורש, קוצר. מה שהוא לא עושה, הוא עושה את זה לשם שמיים. כי השם ציווה עליי ללכת להביא טרף לבני ביתי. ככה השם ציווה. השם ציווה עליי להאכיל את הילדים הקטנים האלו, לשים אותם בתלמודי תורה. אז היה ברם זכור לתור אותו האיש, ומי זה? יהושע בן גמלה שמו. נכון? שמה היה? הם מקבץ את הילדים. הכניס אותם לבתי ספר, הוא תיקן תקנה גדולה שלימדו תורה, גם כן מי שאבא שלו לא תלמיד חכם. זה לא בימינו. בגמרא זה כתוב. גדולה מעשה חייה. כמו גדולים מעשה חייה, בדיוק. כלומר, מה זה אומר? בזמנם, מי שהיה עכשיו אבא שלו לא כזה תלמיד חכם, או בכלל לא תלמיד חכם, אבא שלו לא יודע למה אותו תורה, בא רבי יהושע בן גמלא אמר, מה נאבד את הילד הזה? תביאו אותו מהר. פתח להם תלמודי תורה וקיבלו את הילדים האלו. לא אמרו להם, רגע, אבא שלך לומד תורה, לא אם אבא שלך עובד לפרנסתו, אנחנו לא יכולים לקבל אותך. מצטערים. אם אבא לא עורך, הוא לא מקבל תמיד. יופי. אז זה מה שהוא אמר שם. אומר, זה מה שעשו. ואז מה, הילד הזה מסכן יכול ללכת לאבדון. לאבדון יכול ללכת. וכל מה שרבנו עובדיה היה תמיד מחזר לפתוח מקומות תורניים, למה? בשביל המון העם, שהם לא יכולים עכשיו לשבת ללמד את הילדים האלה תורה. וכמה משפחות הוא הציל. הכנסו ילדים להורים פשוטים, וזכו הילדים האלו לגדול בתורה, ביראת שמיים, מהם נעשו רבנים, מהם נעשו דיינים, מהם נעשו שוחטים מומחים, מוהלים, סופרי סתם. אתה רואה אותם, איפה כל זה הגיע? אבא שהסכים לשלוח את הבן, במקום לעבוד, תלך תלמוד תורה.
אומר רבנו עובדיה, אתם תראו את הפירות לא עכשיו, עוד דור ועוד שתיים ועוד שלוש. היום רואים את זה. חם אפרים אמר לי על איזה תמיד חכם אחד מופלג, אני מעריץ שלו. אמר לי, זה תדע לך. אבא שלו היה יהודי פשוט, תראה שמיים, אבל יהודי פשוט, עובד בפרנסתו. ותראה איזה בן הוא זכה. איזה בן תמיד חכם. כמה כאלה יש פה, ברוך השם, מפוזרים ברחבי ירושלים, כן ירבו הרבה מאוד כאלו. כן, אני רואה אותך רב מוי שאני אומר זכינו. אבל הנה אתה רואה. כבוד הרב, מחילה שאני אומר, כבודו סיפר לנו מוסף השבוע סיפור, אנחנו גם רוצים לשמוע, יש לו חברים שם. איזה סיפורים יפים. באמת, איזה סיפורים מוסף? ככה שמעתי. מה הוא, איזה סיפורים מוסף? כבוד שהרב סיפר סיפור משהו משהו. שמעתי שתי סיפורים, מה אמרתי משהו? אנחנו גם רוצים, כבודו, כבודו. אני אספר לך סיפור. איזה דיבוק עכשיו? עוד פעם דיבוקים. וואי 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 וואי. כתוב מצווה בחזרת. מצווה בחזרת. איי וואי וואי. חזרת הוא רוצה. אספר לך סיפור על בעל ההילולה, דוד, תקשיב אותו, בעל ההילולה הלילה. מי זה בעל ההילולה? רבי אהרון רטה. רבי חיים אבולעפיה, גם כן רבי חיים אבולעפיה. אז הוא רבי אהרון רטה, עליו השלום, תפשין זין הוא נפטר. ואב, תבדוק לי את זה מהר, שלא תוסיף לו שנה, וצריך לקום כבר. אז הוא עליו השלום, רבי אהרון רטה, חיבר ספר שומר אמונים, חיבר ספר טהרת הקודש. מה זה טהרת הקודש? אם היה פה ידידנו הרב אופר, עכשיו היה מספר לכם סיפורים גדולים עליו. כן, הנה אני רואה אותו, אפרים, אני רואה אותו, הוא נצפה. הוא נצפה ביציע הצפוני. איפה אתה? איפה החתן? חכם עופר, איפה החתן? עופר, בוא לפה. שבע ברכות. נקי יהיה לביתו, פתרתי אותו מהשיעורים. למרות שהוא גר כאן, אולי נלך לדפוק לו בדלת. תשמח אותו. אז אחרי זה, בלי נדר, מי יודע, אולי אפילו יהיה נר לכבוד הקדושים האלו, רבי חיים אבולעפיה, רבי אהרון רוטה. קודשי הקודשים. אז הוא רבי אהרון רטה, אגב, הוא כותב, מי שילך לציון שלו, שכאלה רוצים ללכת לרבי אהרון רטה, למה? רואים איזה יהודי קדוש הוא היה. אדם שוקל 37 קילו, כמו בחור. היה חולה מסוכן כמעט כל ימיו. מרוב הסיגופים והטעניות וכמה שהיה, היה אדם חולני. אבל, צריך לדעת מי זה היה היהודי הזה. ההורים שלו, פרצה שריפה בבית שלהם, היה להם ילדה אחת בסך הכל. נשרף כל הבית, כל הספרים, וגם הילדה הקטנה לו עליכם נספתה. והם נשארו ככה. אבל הצדיקו עליהם את הדין. ההורים של רבי אהרון רטה. והתפללו להשם. היו מקווים, לאט לאט הם מתבגרים, כבר נראה שהם לא כנראה, לא יזכו אולי עוד. היה להם מנהג טוב ומצווה יקרה, הם היו מקפידים מאוד מאוד בהכנסת אורחים. הבית שלהם היה פתוח, כל אדם שחובר בעיירה, איפה אפשר ללון? קדימה, רוץ לשם. הבית שלהם היה פתוח. כל פעם שמישהו רוצה לאכול, לשתות, בא אחד ואומר להם, אני לא רוצה רק הלילה, אני רוצה להתנחל. אמרו לו, בבקשה, כמה זמן אתה צריך? אמר לו, לפחות חודשיים עד שאני אמור לקבל תשובה מעבר לים, אם אני אסע או לא אסע. אמרו לו, בכבוד, החדר הזה שלך, הוציאו את המיטה של האם שהיה, החדר הזה שלך, הנה אתה יכול לסגור, בבקשה. הם היו ככה ישנים במעבר. מסירות נפש להכנסת אורחים שאין כדוגמתה. שנה אחת, הגיע יהודי, תחסין בבית שלהם, אכל שתה, אבל הוא היה מיוחד. לא אוכל שותה, יוצא לעסקים שלו, חוזר, יושב שנת צהריים, לא. אמר להם, תודה רבה, פתח ספר, היושב לומד, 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 לא מפסיק ללמוד. הסתכלה אמא שרבי אהרון רטה, אישה מכרת בארוחים, אומרים רבותינו, הבינה. אמרה, טוב, אני בלי נדר ממשכן את עצמי להנעים לו את השעות, למה? כל המערח, תלמיד חכם בתוך ביתו, וואי וואי וואי. מה הזכויות שלו? טוב,
החליטה שהיא מה שצריך. הייתה מגישה לו כוס תה פעם בכמה זמן. תודה רבה. המשיך ללמוד. לומד לילות, לומד ימים. ככה שנה תמימה הוא היה אצלם בבית. בוקר אחד הוא יושב לומד, לומד, לומד. היא התעסקה בעניינים שלה. כביסה, דברים. הכינה לו כוס תה, היא באה להגיש לו, ראת את הראש שלו שמות. היא בחיים לא ראתה אותו ישן. לא ישן על הספר, אף פעם. כמו, אני אספר לך סיפור בתוך סיפור, היה אחד הגיע לרב אלישיב, הוא אומר לו, אני ראש ישיבה, רוצה לשאול לגבי התלמידים. הם שואלים איך נלחמים בעייפות, לפעמים עומדים שאול הגמרא, נרדמים. אז הרב אלישיב לא ישיב לו, לא ענה לו. אז הוא חשב שהרב לא שמע, למה הרב היה מבוגר. אז הוא התקרר, אמר לו, רבנו, הוא מחילה, הוא לא כן. אז הוא שומע. אמר לו, התלמידים שואלים, נרדמים על הגמרא, מה עושים? לא ענה לו. בפעם השלישית אמר לו, מחילה רבנו, לא הבין את השאלה? הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, גדול הדור, 100 שנה לומד תורה, לא הבין שאלה כזו פשוטה? הוא אומר לו, לא הבנתי. אתה מדבר איתי, מה אמרת עכשיו? נרדמים, גמרא, לא הבנתי. אם הגמרא פתוחה, אפשר להירדם? לא, לא הבנתי. לא הבנתי. טוב, זה מושגים. אז היא בחיים לא ראתה אותו עם ראש עמות. איך שראתה אותו ככה, אמרה לו, בבקשה, בבקשה, בבקשה רבנו, בבקשה. אין קול ואין עונה ואין קשב, קרא לבעלה. בוא מהר, בוא מהר, בא, רואה אותו, בודק לו דופק, אין דופק, שם לו נוצה ליד האף, לראות אם נושם, אין כלום, אין נשימה, מהר קרה שם, יבוא הרופא, בדק אותו, אמרה לו, אדוני, הוא מת. מה מת? חברה קדישה. עשו לו הלוויה, קברו אותו, האישה אמרה, תהיתי לי, יבוא עליי, זכיתי, שמה? שלפחות שימשתי כזה צדיק עד הנשימות האחרונות שלו בעולם הזה. טוב. אחרי זה, היא הלכה לישון, הגיע לה בחלום האיש הזה. אמר לה, תנוח דעתך, כמו שהנחת דעתי, שנה תמימה טיפלת בי. עכשיו דעי לך, אפילו שאת חושבת שאת מבוגרת וכבר ילדים לא יהיו, אני מבטיח לך שיבוא לך בן. והבן הזה תקריא שמו אהרון על שמי. ויהיה לשנינו טוב, גם לי וגם לו. כי הוא עתיד להיות צדיק גדול, שיעשה טובות נפלאות עם נשמות עם ישראל. את מסכימה? אמרה לו, מסכימה. אבל אתה בטוח שיכול לבוא הריון בגיל הזה? חילה רבנו, שלא סתם אני אקום עם הפח נפש. אמר לה זה לחאות. 9 חודשים בן זכר. תעוררה מהחלום, סיפרה לבעלה. אתה שומע מה היה? כך וכך. אמר לה, הלוואי, כדי לא לבטל את החלום. אבל החלומות, שאני אדברו, חשבת עליו כל היום, טיפלת בו, והוא בסוף נפטר, אני צריך לקבור אותו. אז בסדר, אבל תדעי לך ש... אל תצפי, למה? כשאדם מצפה, אז מסכים להתאכזב. כגודל הציפייה, כך גודל האכזבה, לא צריך. אז הוא פחד שלא מסכנה, היא לה מפח נפש, פחד עליה. שנים רבות מאז שאיבדה את הבת שלה, הקטנה בשריפה, פחד. אבל, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. והיא כ3 חודשים, והוא קשה, יאללה. הוא קר עוברה. אחרי 9 חודשים נולד בן, אמרה לו, אתה זוכר? כן. יקרה שבו בישראל, אהרון. זה רבי אהרון רטה. אחרי שנה הוא חלה חולי כבד מאוד. והגיע התינוק הזה לשערי מוות. הייתה האמא שלו יושבת על ידו, הוא בוכה. יש לה כמו דלי מים, לוקחת את המטלית, מרטיבה אותה, סוחטת מעט, שמה לו כדי לצנן את החום שלו, עלה החום שלו למעלה מ-40 מעלות. והרופא הגיע בדק, אמר לה, גברתי, אני מתנצל, אסור לומר את זה, אבל כדאי להכין אותך, שלא חס ושלום יהיה בעיות, שלא נאבד 2 נפשות מישראל. דעי לך, יש חולאים שיוצאים מהם, ויש חולאים חלילה, ופעמים הפך העולם, אדם מאבד ילד, הוא מדבר איתה, והיא אומרת לו, לא תדבר ככה, ובוכה, בוכה, השם עושה ניסים, השם עושה ניסים. טוב, הוא הלך, אמר הזאת, היא מסכנה, אפילו כסף על הביקור לא לקח לה. ראה אותה שהיא במר נפשה תבכה. נרדמה על העריסה של התינוק שלה. עייפה, כל ימים עליה מטפלת בו.
פתאום היא רואה את החלום, בחלום את רבי אהרון הזה שהתאכסן אצלהם שנה אחת. כבר עבר שנתיים שלא ראתה אותו. אמר לו רבי אהרון, אמר לה, אל תבכי ביתי, ראיתי שהבן חולה. הלכתי לגן עדן, הבאתי לך סילוחית של מים שהם רפואה. כשאת תתעוררי, את תראי אותם על המזווה. לכי תקחי את המים האלו, תמרחי את כל הגוף שלו, של הר עלי הקטן. קצת מים יישאר לך, שימי לו בפה, בריאה חדשה. אמרה לו, אל אדוני, אל תחזה בשפחתך. אמר לה, לא ייפול מדברי רקם. לכי, אור גדול, יש על הילד הזה מלחמה גדולה, אור גדול הוא. טוב, תעוררה בבעתה, רץ על המזווה. רואה צלוחית מים קטנה. אמרה, אמת, הנה, לקחה את זה, הפשיטה את הילד, את כל הבגדים שלו, חוץ מהכבוד, שפכה עליו, מרחה לו את כל הגוף, לא השאירה סנטים אחד שלו, אולי שם גם מתכוון הרב, כל הגוף, הכל, שאר טיפה מים שמה לו בפה, אמרה, אל נערפן על הבחר, ותקום, תקום, נו. נס בפלא, שעתיים ירד כל החום, חזר להיות כאחד האדם. והוא מספר את הפלא הזה, הוא אומר, אני לא יודע מי זה רבי אהרון הזה, שעל שמו הוא קרוי, הוא אומר, לא יודע מי זה. הוא לא סיפר להורים כלום כשהתאכסן אצלהם. אבל אולי כל זה בא מכוח הכנסת אורחים שלהם. אולי. פעמים בן אדם אומר, תשמע, שבת, כל שבוע, אנחנו לא רגילים כל כך לארח. אולי אדם נותן כסף לאנשים שיערכו, טוב מאוד. אבל אנחנו קוראים זוהר, מי שקורא את הזוהר שבסעודות, זוהר פרשת יתרו. וזרעתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, אומר הזוהר, פרש חגיכם כאמר, ולא פרש שבתיכם. שמה? שבשבת תקבו עבור מועד מששת ימי בראשית, השם אמר, אני לא מצווה אתכם להכניס אורחים. לא חייבים. אבל בחגים, תכניס אורחים. תשמח את שלי, אומר השם, את הגר, את היתום, את העני, את האלמנה. אני אשמח את שלך, חמש כנגד חמש, בכבוד. כשאדם מבין את זה, אומר השם, אתה משמח את שלי, אז אני אשמח אותך גם כן. כל ימיו רבי אהרון ראתה. היה עסוק לבדוק מה הדברים הקשים ביותר שיש ליהודי, ואיתם הוא היה מתעסק. חזוניש כותב, תאוות האכילה נקראת אבי אבות הטומאה. אתה ידעת את זה? אני חשבתי תאוות ממון יותר קשה. למה? רבי נחמן אומר שתאוות נשים או תאוות ממון, מה יותר קשה? אמר תאוות כסף, ממון. למה שעל ידי ממון קונים נשים, אבל על ידי נשים מאבדים ממון. אז תאווה יותר קשה. בא חזון איש, שטרף את הקלפים, אומר דע לך, תאוות האכילה, אבי אבות הטומאה. על זה נאמר, ושמת סכין בלועיך עם בעל נפש אתה. אתה מסוגל לעצור את עצמך, פעמים אתה רואה אדם אוכל, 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 כמו נחש שרוי לו בתוך מעב. אתה אומר לו, תעצור רגע, הלו, ורחמיו על כל מעשיו כתיב. אחרי זה יהיה לך בעיות. אומר לו, תעזוב אותי, טעים לי. אוכל ידיים, רגליים, חוץ מהכבוד, וואי, וואי. אחרי זה שהוא סיים, הוא אומר, אכלתי הרבה, וואי, וואי, למה אכלתי כל כך הרבה? טוב, פעם אחרונה, הוא אומר, לא, למה אתה מקלל? עכשיו עוד מעט, בעזרת השם, זה ירד, יבוא חדש. כך אמרו, זה ההבדל בין קרס לבין מוח. מה ההבדל? ידוע, השח כותב בלכות תלמוד תורה, ועוד, רק מי ש... מילה כרסו בשר ודגים, כן, בשר ויין. הכוונה מי שאכל מלחמה של תורה יכול להיכנס הפרדס. למה רבותינו אמרו מילה כרסו? למה כרסו? מוחו, ליבו, מה קשור כרס עכשיו? ותורתך בתוך מעי. הסבירו רבותינו כמה פירושים. אחד מהם, כשאדם אוכל, כמה שיוכל, נפח, אורך, אין לי מקום להכניס כלום, פירור. עכשיו, שבוע חופש, מה זה שבוע? לא יעבור 4-5 שעות, אני כבר קם למקרר לבדוק אם יתחדש משהו באמצע. מה יתחדש? מי יודע? זה בעלת הבית, יש לה הפתעות, פתאום פותחת את הארון, מכניסה דברים למקרר. מי יודע? אכלת? ככה זה האדם. קשה לו. אוכל. הקרס יש לה טבע. היא מעכלת, ואז היא רעבה עוד. מעכלת, רעבה עוד. מרגישים את זה. אדם שלמד גמרא, ופוסקים, ראשונים ואחרונים, עמד רמב״ם, משולחן ערוך, תמלה ברוך השם. אבל תמיד יש עוד התאבון לחזור לזה, אתה תלמד קבלה.
אבל אדם, למה אדם אומר, עזוב, תן לי מהר לגמור עם זה פעם אחת, שלא יגידו לי את העם הארץ, ואני רוצה כבר להתחיל לדבר בספירות. לא יתרו, אתה ספירה כזו, והוא ספירה כזו, טוב. זה אל תלמד קבלה. לא מילית את הקרס, הקרס מתחדשת כל הזמן ברצון שלה. אז רבי אהרון רטה היה אומר, אדם בא לאכול, אני מחבר לך ספר לקרא שולחן הטהור. כל ענייני האכילה, בוא תדע שעת ארוחה, שעת מלחמה, תראו את הרמח"ל מצטט את לשון חז"ל. אדם יושב אוכל, יש מלחמה עכשיו. היה אחד מגדולי האדמו"רים, לפני יום כיפור לא היה טובל, אבל לפני הארוחה היה טובל. כל יום לפני הארוחה, לפני שהוא יושב, היה אומר, זה השולחן אשר לפני השם, לא סתם רבותינו אמרו, זה בית המקדש קיים, בית המקדש מכפר על האדם. עכשיו, שולחנו של אדם מכפר עליו, מביא בספר קיצור שולחן ערוך הרב גנצפריד, מאוד. הוא אומר, היו נוהגים לעשות, חוץ לארץ, היו נקברים בארון, לא כמו היום. אנחנו לא יודעים מה זה, ברוך השם, גרים בארץ הקודש. הוא אומר, הם היו אוכלים על השולחן, נזהרים לא לסוח שיחת חולין על השולחן הזה, ולדבר עליו דברי תורה. ומצבים בצוואה שלהם, אחרי זה לנסר השולחן הזה בשעת פטירתם, לבנות ממנו את הארון שיקברו אותם, והארון הזה יליץ יושר לפני השם, יפתח להם הדרך לגן עדן. אז הוא שולחן הטהור, הכל ענייני האכילה. אדם יקרא את זה, יאכל, אף אחד לא אמר, אל תאכל, תאכל, תשתה. אבל, מה אתה חושב כשאתה אוכל? כמה מסכנים האנשים תקועים בעיתון, תקועים בשטויות, בפלאפון כשהוא אוכל, הוא לועס. נדע לך, עכשיו יש דברים רציניים קורים. זה הפשט, יראה יום המיטה, הרב. כשהוא אוכל, יראה יום המיטה. כשהוא חי, יראה יום המיטה. הוא יראה את השולחן שלו, יזכור את הארון. פירוש יפך. רבי משה, אני קניתי. יפה מאוד. גם אני אהבתי את זה, לא? באמת יפה, אתה תכתוב לך את זה. שלא תשכח. מה צריך? עת אני נותן. נדבר עם רבי עופר, ידאג לך לדף. הרב יסביר מה שאמרתי, לא הבנתי. תן לו דף אולי, הוא אומר, צריך לכתוב את החידושים שלו. הוא אמר. כף החיים כותב, אני אגיד לך דבר. כף החיים כותב, בהלכות סעודה, הוא אומר, ראוי לכל יהודי, כל יהודי. הוא לא אומר עכשיו ראוי למקובלים, לצדיקים, לחסידים, הוא אומר, אדם אוכל עכשיו. אז מה הוא צריך לעשות? עכשיו אדם לועס את הלחם. לא להגיד, נראה לי יבש, אל אתמול, לא? קודם כל אל תרעיש שאתה לועס. דבר שני, מה אתה נותן ציונים למי עכשיו? האופה לא פה. מה אתה מתלונן? תאכל, לבריאות, אחרי שזה עבר את העשרה סנטים של הפה שלך נכנס לבטן, זה משנה מה נכנס? אם זה תפוחי אדמה, אם זה בצלים או זה לחם כזה, מה זה משנה? תאכל עכשיו, אכלת לבריאות. הוא אומר, כף החיים, כשאדם לועס את הלחם, צריך לכוון. חמש כוונות אכילה. אומר שראוי לכל יהודי פשוט לדעת אותם, ככה הוא כותב. אני לא אמרתי, כף החיים כותב. הוא אומר, חמש כוונות אכילה מופיעות ברבנו הארי, מונח, פד, דק, לחם. חמש כוונות. הוא אומר, ומנוח ידע רק שתי כוונות. הוא ידע רק מו ונח. אותיות? מנוח. הוא אומר, זה מה שאמרו רבותינו, מנוח עם הארץ היה. כיוון שבזמנם כולם ידעו חמש כוונות אכילה. הוא ידע רק שתי כוונות אכילה, עם כל הסודות שלהם, הוא נקרא עם הארץ. זה עם הארץ שזמנם, תכף יבוא משיח צדקנו ואת חיית המתיים, צריך לדעת לא לזלזל, יבואו כל מיני מהדור של השופטים, מהדור של הנביאים, יבוא אחד, אתה תראה אותו מספריים, ידע לך, אני חיית, תראו גם אני חיית. תיזהר, זה חיית, זה יודע כל התורה כולה. אנחנו לא כל כך צריך, זהירות שמה. נוגמה עם כבוד. אדם יושב אוכל, אומר כף החיים, יש כוונות נפלאות, כל אחד יכול. אז זה ספר אחד חיבר, אדוננו, מורנו ורבנו. רבי אהרון רטה, מונח, דק, פד, לחם. תחבר הכל, יוצא שעה. 370, זה שע נאורי נילאין, א' למד במילואו, זה המאכל, אנחנו מבררים את הא' שבמאכל, א' בציור, אתה יכול לכתוב י', י' זה א', י' וקו, זה י' ו', ואז אתה לוקח עוד קו לידו, מוטה זה עוד ו', ועוד י' למטה, אז זה י' ו' וי' ו' זה 16 ו-16, 16 שיניים למעלה, 16 שיניים למטה, זה למד ב' שיניים, טוחנות את המאכל, הן יוצרות את הא', זה דברים פשוטים. דברים פשוטים כתובים בכף החיים,
לא תגיד עכשיו, צריך להסתכל, כף החיים כתב את זה. הוא אומר, כל יהודי פשוט צריך לכוון הכוונות האלה. אוכל, ואז המוח שלו, הוא חושב, מברר ניצוצי קדושה כמו שצריך. לחם. למרות שמלשונו של הגאון חידה משמע שגם שהיה אוכל פטבה בכיסנין, היה מכוון את הכוונות האלה, כך הוא כותב. מה, כל היום אוכלים מזונות? מה, נשנושים כל היום? זה נקרא נועל נשנשת. לא צריך הרבה. כבוד הרב, מה היה הסיפור? עכשיו הסיפור, מה היה? רגע, זה היה קודם כל, מי היה? זה הקדמה, רבי אהרון. זה רבי אהרון, לא, זה היה לאוכל שלו. הדבר השני שקשה לרוב האנשים לפרוש מהם, כך כתב כבר הגאון הקדוש רבי אליהו דוידש בספרו ראשית חוכמה, זה כל הנושא הזה של ענייני הקדושה, פגם הברית. אדם מתבגר, השכל שלו קצת מתחפף, מסכן, קצת הגוף מתחיל לדבר, הוא אומר רבי אהרון רטה, בוא אני אלקט לך מדברי רבותינו, יש כאלה לא מדברים על זה, למה? ולא, לא נעים. אז מה יותר נעים? להיכשל? מה יותר נעים? שכל החשק של האדם בתורה, ביראת שמיים, בתלמוד, והלכה, הכל הולך לזה. כך אומר הזוהר. אומר, יש חמידו דאורייתא. יש חמדה, יש תוקקות לתורה. איפה חמדה? אומר, תלוי, מי שלקח את החמידו הזה לעריות, הפסיד את החמידו דאורייתא. מה עושים? צריך להילחם. איך אני יכול להילחם? זה קשה ממני. כל מה שיסבול האדם בחיים עד אחרית, עד זקנה וסבה, מכוח הפגמי ברית האלו בילדותו, אם לא עשה עליהם תיקון. אם לא ישיב את אותם טיפות חזרה לשורשם. אומר תיקוני הזוהר, אשתו תמרר לו את החיים עד שיחזיר לה את הטיפה הראשונה שלקח לה. וכוח התשובה מחזיר את זה. פתאום יום אחד היא קיבלה את זה אור רוחני, היא נרגעה. היא לא יודעת למה אפילו. מה קרה? חזר לה הטיפה הראשונה. אבל אם לא, הוא אומר, מה עוד היא רוצה? מה לא עשיתי? מה? פלא פלאות. אתה לא מבין מה זה, אבל אתה יודע, יש כאלה, הם מסכנים. הם סובלים. תצחק עלינו, מה אכפת לך אתה? הרב, אחרי השיעור מישהו יספר לכבודו סיפור על התינוק שכבודו סיפר משהו... משהו מעניין? כן, משהו... אמיתי אבל, מוישה... תחיית המתים, הוא עשה לו תחיית המתים. אבל אני לא אוהב בדיות. אם זה לא סיפור אמיתי... אתה מכיר אותו, נאמן, מצמין. כן? אני אחכה. בעזרת השם אחרי השיעור, אני רוצה שיתפרסם. אני אחכה בעזרת השם. מה איתנו, לא נשמע? לא, זה בחוץ, כבודו יהיה. נשמע, נשמע, מספר לנו. לכן חייבי רבי אהרון ראתה ספר טהרת הקודש, בוא בוא, הוא אומר לך, בוא אני אלמד אותך מה כתוב שם, מה זה הנחמים בעלים ותחת כל עץ רענן, מה זה כל המחמם עצמות, זה איש לבת זרע לבטלה, בוא בוא אני אלמד אותך רגע, אני אספר לך מה כתוב בזוהר הקדוש, פרשת ויחי, בוא אני אספר לך מה... מה היה ער ועונן, קטנים מבני 9 שנים, הולמן דאמר מבני 13 שנה, אבל ודאי היו אחרי 9, כי ביאתם ביאה, מתו, מה עשו? ער ועונן, השחיתו זרם, קדוש ברוך הוא לא רק חיכה להם, וימת גם אותו. ער, עונן, כל מי שהשחית זרע, דור המבול, כולם עבדו, בא נוח, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, כותב מר, שסתם צדיק נותר יסוד, כך משמע ברבותינו. ראה רבי אהרון ראתה כי רבה עזובה. אומר לפני 500 שנה רבי אליהו דוידש אומר כמעט בדורו, דור של חכמים וסופרים, מי היה הדור שלו? ראשית חוכמה היה בדור של רבי משה קורדבירו. רמק. האריזל. רבי אלעזר הסגרי בעל ספר חרדים. רבי ישראל נג'רה. רבי משה אלשיך. קדושי ארץ. הוא אומר בדורו כמעט לא יימצא מי שניצל מקרי. מזרע לבטלה. אז מה אנחנו? בזמנם האינטרנט היה מסונן, 500 שנה אחורה. בזמננו האינטרנט נפרץ. היה אתרוג, לא? אתרוג שמור. היה לולב עם פיתם. זה משהו חדש. מה אנחנו מדברים? היה כזה פריצות בחוץ? ועם כל זה אתה רואה שמה אמר לך? זהירות. אומר רבי אהרון ראתה, אפשר ככה להגיד אין כלום. אבל אפשר לקרוא לילד בשמו, אין מה לעשות. היית לעשות להשם, יפירו תורתך, יש דברים, היו צריכים להישאר כמוסים, כי באמת לא היה צורך לדבר עליהם. בימינו צריך לדבר עליהם, מה נעשה? צריך להציל את הבחורים הצעירים האלו. צריך לקרוא להם, בואו, אל תתבייש. אתה נכשל, אתה נופל, בוא,
יש תרופה, הוא התחיל ללקט כל המקורות החזליים ששומר את היסוד. השם מברך אותו והשם אוהב אותו. וכל מה שהוא נוגע הופך לזהב. מה שהוא נוגע, הוא מתברך הפרנסה שלו שנאמר ויוסף הוא המשביר. בכל העולם הוא חלק, ניצל מאותה עבירה עם אותה גויה. כל העולם הוא פרנס. והאדם הזה זוכר לתורה שנאמר אלה תולדות יעקב יוסף. מי זה התולדות של יעקב? יעקב עמוד התורה בעולם, מי ששומר את הקדושה מבחינת יוסף. והעריך הרבה. הוא גם כתב את העונשים של מי שפוגם. זה לעומת זה. והוא גם אמר שמי שיבוא לקבר שלו, הוא מבטיח שהוא יעזור לו בתנאי. שהוא לא פוגם במזיד בברית, שאז הוא לא רק שלא יעזור לו, אלא ינקום ממנו. להיזהר, לא להתקרב, הוא אומר, לא להתקרב, אה? לא להתקרב. אלא אם כן, אתה שומר את עצמך. זה היה הדבר שלו. שמר על זה כמו שצריך. זה רבי אהרון רטה. זה הדבר הזה, טהרת הקודש. מחילה, השבוע כבודו פתח איזה ספר לאיזה מישהו, מה היה שם? אני לא יודע, היה שם איזה משהו. מוישה, זה... זה קשור לזה. מצווה בחזרת. לא, זה קשור לזה, זה... אני אשכח את זה. באמת זה היה משהו מתאים, אני הייתי באמצע עבודה כמעט... מקווה שלא היית בגובה. כמעט באתי מוסר ברגע. לא היית בגובה. לא הייתי. מצחיק. מוישה, ספר אחרון. עוד ספר. שהוא הוציא מהספרייה, מה זה היה? עוד ספר אחד אחרון, שומר אמונים. תזכור, שלושה ספרים רבי אהרון רטה, שאנחנו ככה... מה שם הוא כותב? על אמונים. יש לי את זה בבית. לא. יש גמרא אומרת, מה שכבודו אומר. פתחו שערים, יבוא גוי צדיק, שומר. אל תקרא שומר אמונים, שאומרים... זה משהו אחר. אבל שומר אמונים, שם הוא כותב על דבר שאנחנו צריכים אותו הרבה, זה נקרא להתחזק באמונה בהשגחה פרטית מדוקדקת. כלומר, כולנו מאמינים בהשם, כולנו בוטחים בהשם. אתה מאמין באמונה שלמה שבורא עולם לא מתעסק בכלום חוץ ממך? תעסק רק ביצחק? מה זה מקווה? זה... הוא אומר, רבי אהרון, עכשיו נכשלת במבחן. רק ביצחק. כן או לא? אני שואל, אם לא היה עכשיו כל האנשים פה, ואני לא הייתי, כבודו לא היה פה עכשיו. נכון? אני יודע איפה היה, מי יודע איפה היה. אבל מה, השם רוצה אותך, תלמד תורה. אז מה? עכשיו, בזכותו, כולנו עכשיו לכבוד יצחק. ככה יצחק צריך לחשוב עכשיו. אתה מצליח לחשוב? כולם בזכות מי? בזכותך. וככה זה הולך. אדם יבין, נו, עומד, תביא כמה משלמים לו. תשלמו לו, אתם פה בזכותו. אבל להבין את זה, זה מתנה שהשם נתן. מגיע הספר כזה, מחזק אותך באמונה שכל מה שאתה עובר, כל האיסורים, כל הקשיים, הכל בהשגחה פרטית. אומר, בוא אני אראה לך, אני אוכיח לך מדברי רבותינו, שום דבר לא ככה. באוויר. פלא פלאות. אז הוא אחד. השני בקודש, לפני שנספר את הסיפור של מוישה, אולי גם רבי אופיר צריך לבוא. אדון אפרים, שאתה מזמין אותו, הוא לא מסרב. למה? אין מסרבין לגדול. לחתן מסרבין, אבל לגדול אין מסרבין. אז תכף כבודו יזמין אותו, יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע. מעזרת השם. עכשיו אני אספר לך סיפור מפורסם, אבל סיפור אמיתי. איזה דיבוק? אני יודע מה הם מדברים. לא, הסיפור הזה עם הספר, הרב שלו. איזה ספר עכשיו? הוא הבחור שפגע... יתרו, הרב יתרו. סיפור משהו. מי יודע? אין לו מחשב, אין לו. בלי נדר אתה תוציא לו את הסיפור, תביא לו. אבל אספר לכם, הלילה שלא נשכח. רבי חיים אבולעפיה, כן, איפה הוא נולד? חברון, אבל הוא נפטר בדבריה, כן? והוא היה בזמיר תקופה ארוכה, היה שם הרב, והיה שם דייר עומר, בוא תיישב את דבריה, קרא לו. מה שתרצה תיקח, האוצרות פתוחים, והיה מלחמה גדולה, בין הפשע, והוא עליו השלום הגיע לדבריה, וחידש את היישוב היהודי בדבריה. הוא הקים את בית הכנסת, את חיים, שמה, איפה בנו לימים בעוונות הרבים את הטיילת, כן, לא, לא, לא הבית כנסת בטיילת,
לימים בנו את הטיילת שם, על איפה הבית כנסת, למה? כל מקום של קדושה חייב להגיע הסדרה אחרה, הוא לא נרגע בלי זה. מאיפה הם ינקו? מאיפה ינק הסדרה אחרת הכוח? אתה רואה, יש מקום מקודש אצלנו בית המקדש, באים מקימים כנסיית הקבר, שם רשעים מרכב, מסגד אל-אקצה. לא מצאתם מקום אחר? קבר רחל, מה הקשר שלהם לרחל אמנו, אתה רוצה להגיד לי? הקימו שם מסגד. שמואל הנביא, מה הם מקימים? כל מקום חייב, הסתרה אחרה יונקת מן הקדושה, ככה זה. זה הדרך, אין להם קיום מצד עצמם. אז גם כאן, הקים בית כנסת עץ חיים, אני הייתי שם, מי שהיה בית כנסת הזה, כשהוא פתוח כדאי, יום אחד אני הגעתי לשם, והיה לי השתוקקות גדולה לראות את הבית כנסת הזה. הבאתי לדברי, אמרתי לאשתי, אם את מסכימה, אני רוצה ללכת לבית הכנסת הזה, תפלל למנחה, לא נראה לי שיש שם מניין, אני אתפלל פה, יש שם כנסת שחבד ממש קרוב, אבל אני רוצה אחרי זה להתעכב שם קצת. אמר לי, טוב, תלך. נשארה ברכב, הלכתי לשם, אני מגיע לבית הכנסת, פתוח בכנסת חיים. הכנסתי, רואה שם איזה יהודי, אמרתי לו, שלום עליכם, אפשר להסתכל? אמר לי, כן, בבקשה, אנחנו בדיוק מתקנים פה, משפצים, מה הם עושים? עליתי, ראיתי למעלה בקומה השנייה, ככה את העולם של בית הכנסת, אמר לי, בוא תראה את המדרגות. הוריד אותי המדרגות, הסתכלתי, המדרגות יורדות, יורדות, יורדות הרבה. אמרתי לו, מה זה? אומר לי, זה היה לפני הרבה שנים. לא עכשיו את מלאה הכנרת, ברוך השם. אומר לי, הכנרת, כשהייתה מגיעה עד כאן, הם בנו את זה שהכנרת מגיעה מתחת לבית הכנסת, אדם יורד במדרגות, טובל, עולה, מתלבש, עולה לבית הכנסת. טובל בכנרת, אבל במקום צנוע, זה חלק מהבית כנסת. ועכשיו לא רואים את זה. בדרך עכשיו כבר התמלה. וככה הם היו. במקום הזה היה מקודש מאוד. יש אומרים שמן המקום הזה צריכה הסנהדרין להתגלות כשיבוא משיח צדקנו. לכן מה? דווקא שם בנו את הילד. למה בנו שם את הילד? סתרה אחרה, רוצה לעצור, למנוע. והוא עליו השלום, ישב עם התלמידים שלו, רבי חיים אבולעפיה, והיה מלמד שם תורה. והגיע רבי חיים בן עטר וגזר לתלמידים שלא יגידו שזהו. וישב בשיעור. והיה אומר הרב רבי חיים אבולעפיה, אומר את דבר מסוים, פתאום רבי חיים בן עטר, שאל שאלה. התבונן מעט רבי חיים אבולעפיה, אמר לו, אתה לא רבי חיים בן עטר? מאיפה אתה יודע? בזמנה לא היה פייסבוק, יש לו התמונה שלו. מאיפה הוא יודע? גם בוואטסאפ לא היה תמונות. זה היה וואטסאפ בלי תמונות. משהו אנטיקה. הקשר כזה. איך אתה יודע? אמר לו, לפי הסגנון של השאלה, ידעתי כבודו, יש לו סגנון מיוחד. חיבורים שלו אנחנו לומדים. אמר לו, אם ככה בוא נעלה לקבר רבי עקיבא ונביא את משיח צדקנו. עלו שניהם לקבר רבי עקיבא ויצא בת קול מן השמיים שקרבו את הגאולה, אבל עוד לא הגיע הזמן. ולכן אחד מהם ייפטר והאיש עדה. זה היה למה? כי זה היה משיח בן דוד, רבי חיים אבולעפיה, ורבי חיים בן עטר, משיח בן יוסף. שניהם נפגשו דווקא במקום הזה, בית כנסת עץ חיים. עוד לא הגיע השעה כמו שצריך. לכן הלילה הזה רבי חיים אבולעפיה, כדאי בן אדם ילמד קצת אם יש לו להשיג, יש לו ספר נקרא עץ החיים, לא עץ חיים לרבי חיים ויטל בשם רבנו ארי, עץ החיים. יש לו ספר ישרש יעקב, יש לו כמה ספרים שהוא כתב, זה על עין יעקב, יש לו ספר שהוא חיבר על הפרשיות. זה אדם ילמד קצת, יוסף תותב דויבות בקבר, עם מליץ יושר על האדם, על כל עם ישראל, אם הוא בחינת משיח בן דוד. אז קדימה, זה הזמן שאנחנו רוצים גאולה כבר. שנה שעברה בשעה הזאת, אמרו לנו, אין יציאה, אין כניסה, אין יוצא ואין בא, כולם אמרו, איזה אווירה, ודאי משיח יבוא. סיפר לי תלמיד שלי, בליל הסדר, עשו ליל הסדר עד 2 בלילה, 3, נרדם. הוא אומר, והוא היה בטוח ב-100% משיח מגיע. עם כל הסגר, ודי. ואתם לא תצאו שפתח בתועד בוקר, שכתב בעל התורים, שגם בגאולה האחרונה יהיה סגר. כך כתב בעל התורים. הוא אומר, הוא התעורך בבוקר, הוא רואה שמש. הוא אומר, הוא בא, הוא בא. אמרו לו, מי? המשיח. הוא יודע, לא שמענו כלום, הוא לא יכול להיות, יצא החוצה, מחפש. הוא אומר לי, האכזבה שהייתה לו, אין לתאר. ככה צריך לחכות למשיח רגע רגע. אז אם הוא חבי חיים אבולעפיה, שמת משיח בן דוד.
ואנחנו רואים שמשיח בן יוסף הוא סובל הרבה, סובל את החולאים שלנו, וצריך להתפלל עליו שלא ימות. מי יודע אם רבי אהרון ראתה בעצמו לא היה נשמת משיח בן יוסף. והוא כתב בתפשין ב' אמר עד ביד משיח עתידים להיות צרות גדולות, וילכו והתגברו והתגברו עד שיגיע הזמן, הוא אומר, שבכל העולם יהיה חוסר ודאות ויהיה קושי גדול ומשיח יבוא. ככה הוא כותב. הוא אומר, הנה אני אקריא לכם, ואז אני מזמין את רבי עופר, תקשיבו מה הוא אומר. הוא אומר, זה מה שהיה ג' בחינות של החושך. קודם היה סתם חושך, ואחר כך בימש חושך, ואחר כך לא קמו יש מתחתיו. הוא אומר, הוא כבר רמז לירידה הזאת, שקודם ביאת משיח ירד חושך גדול על כלל ישראל, שלא ירגישו את הצרות, היינו צרות ישראל בפרטות. שיהיה מהפכה כזו בכל העולם, שאין שום מקום שבו יש מנוחה בעולם. כמו שכתב במאמר הגאולה. אמרו לו, איך כבודו כותב דבר כזה בבירור? מי אמר לך? ואולי לא יהיה דבר כזה קודם ביאת משיח. אולי העולם יהיה בשלווה ושקט וכבודו סתם כתב. אז הוא אמר, בוא אגיד לכם, אם כתבתי, ידעתי מה שכתבתי. אז אמרו לו, איך? אמר להם, אני אגיד לכם, בכל לילה מראים לי בחלום מה שעתיד להיות. ואני כותב לכם את זה בבוקר כדי שתדעו. אין לי עניין סתם. וידוע שהרב היה נוסע ב... כמה חודשים כתב את הספר שלו, כזה עב גריס. היה מלא תורה, מלא קדושה, מלא חסידות. היה נוסע לחברון עם כל החבריה קדישה, משפחות שלמות. היו נוסעים לשבת חברון, ותפרש פייטט, חיכו לו שיצא, כולם כבר מוכנים. הרב אחוז הרעפי קודש, באה הרבנית, אומרת לו, כולם מחכים הרב. אמר להם, אני לא נוסע. מה זה אני לא נוסע? אמר להם, אני לא נוסע. אמרו לו, אבל זה קביעות של הרב, אסור. אמר, אז היא אמרה לו, הרבנית מחילה, גם אם הרב בדרך כלל אומר, לא, לא קרה כלום, הפעם כולם מחכים. אמר לה, מי ישמע לי? לא ייסע. שמעו, הרב לא רוצה לנסוע, ערב שבת. חזרו כל אחד לבית שלו. מוצאי שבת נודע הדבר שהיה את המאורעות הנוראיות בחברון, אוי ואבוי. השם יקום דמם והציל אותם. לכן הקדוש הזה פטירתו הלילה, כל אחד ישתדל ללמוד מהספרים שלו ולקבל על עצמו חיזוק באחד מג' דברים שדיברנו. אחד, דאבת אכילה, כל אחד מה שהוא יכול. שתיים, הכי חשוב מהכל, קדושה. תאווה של גם הברית. שמור העיניים, האוזניים, האף, הפה, הדברים האלו, הוא לא יפגום ברית חזה שלום. והדבר האחרון, יתחזק באמונה וביטחון. יעלה ויבוא, אהובנו רבי עופר, יעשה לנו קצת ככה, חיזוק, חיזוק, מורל ודאי, חיזוק. בית הכנסת הזה שם, היה מישהו שבא לשם, אמר, א' ב' ג' ד' בעץ חיים? שאמר, הוא לא ידע לקרוא, אז הוא היה קורא א' ב', יצרו מכיר. חבוד רבי עופר, נו איפה? איפה כבודו הלך? ימיך ויוסיף ולרש. הוא רואה שאני בא עוד בו, יא. הוא לא משמע. זה משמח אותנו. חבוד. שבוע שעבר לא זכינו, שבוע. ברשות הרב, איך קונים אמונה? אתמול הלכתי למקום מסוים וקניתי אמונה, הרב. כן. כמה זה עלה? כמה זה עלה? 207 כפול 3, 621, אם אני לא טועה. רציתי כתר, אמר לו, אתה תוסיף גם את השקלון. מה קנינו? מצות. המצות זה אמונה. אוכלים את המצות, נהיה אמונה. איזה פרוטקציה יש לנו בחג הזה שבא. אוכלים מצות, יש אמונה, רב. אז באתי לשם, אמרתי, רוצים לקנות אמונה. זה מבידרמן, רב. מצות מיוחדות יש להם, גם טעימות. יש עניין שאוכלים את המצות, שגם יהיה טעים. זה קשות? הקשות, כן. הקשות השם... סיטרין עולה 435 של רש"י. רש"י זה לא רש"י, זה רש"י, זה ראשי תיבות, חיים של יד. רגע, זה קילו? אה? זה קילו קנית? כל
לא, כל קילו 207 אני קניתי, אבל יש סיטרין, מה זה סיטרין? סיטרין זה דק דק כמו נייר, יש קרוב ל-30 מצות בקילו. כן, אבל אין שלמי שם כמעט, אני בדקתי. זה עולה 400 מצות. לא, קילה, אבסור. לכבוד הרב, כמה יש בכל אחד? גרם? בכל אחד, תעשה חשבון, הרב, 25. 30 גרם בכל אחד. כן, כזה גדול 30 גרם. כן. וזה למי שאין שיניים, ושם בפה, זה מתמעך לו. עוד 120 שנה אולי. כן, חבוד. אני חשבתי כמה נקודות שהרב דיבר. אפשר לספר משהו על הרב? היה היום הרבי מאפתא. האפטר רב זה נקרא, רבי אברהם יהושע העשיל מאפתא. מי שמדליק נר הוא יחזיק לו טובה, שכחתי להדליק. השומר אמונים, הוא למד אצל רבי אהרון מבלז, והרב דיבר מקודם על ענייני תאוות אכילה, אז הוא ברח מאכילה, ברח כמלוא, והיה גופו צנום, 37-30, כמו שהרב אמר, כאילו. לא אוכל כלום, לא כלום. יום אחד בא אליו רבו בחלום לאחר שנפטר. הרבי מבלז, כמדומני שהיה נכדו של הרבי הראשון מבלז שקוראים לו השר שלום, או בנו, אני חושב שזה נכדו היה. הוא בא אליו עם שטייקן. מה זה שטייקן, מי שיודע? שטייקן. יפה, איפה היה אשכנזי? שטייקן זה מקל. מתי שומעים את המילה שטייקן? שעושים את המצות. השטייקן! ואז הוא שם את המצה, 3 מלפלפים, והוא מכניס לאש. שטייקן! הוא בא אליו עם מקל להרביץ לו. הוא אומר, רבי, מה עשיתי? מה? הוא אומר, אם אתה תעצום יותר מדי, אני אראה לך מה זה. תתחיל לאכול, ואני מבטיח לך עולם הבא. ככה, כן, ככה הבטיח לו רבו בחלום. נצום מבטיחים. איזה רבי אהרון רטה. הוא אמר פעם אחת, שאלו אותו על הלבוש, הרי כולם הולכים עם פסים כחולים, מה זה הלבוש הזה? זה נקרא לבוש ארץ ישראל. אז הוא אמר לחסידים שלו, והוא היה הולך לחסידים שלו, מתביישים ללכת. יום אחד באו אליו חסידים, קיבלו עליהם, קנו את החליפות, הם באו אליו. היה לו שמחה כזאת גדולה, קפץ ורקד ואמר, שיבוא משיח צדקנו וישאל איזו מתנה נתת לי. אני אגיד לו, נתתי לך מתנה של יהודים מארץ ישראל, בלבוש שלהם. עד היום, הלבוש שלהם הם הולכים בצורה כזאת. היום יש כבר שניים, יש תולדות אהרון, ויש תולדות אברהם יצחק. מי זה היה אברהם יצחק? רבי אברהם יצחק כאן היה חתנו שהמשיך את דרכו. אמנם יש גם את בנו שהיה ממשיך דרכו. טוב, עליו השלב. עוד דבר אחד... יש תפילה של השומר אמונים, יש, זה נקרא בסידור, הסידור נקרא תולדות אהרון. יש תפילה מיוחדת, ארוכה מאוד, קרוב ל-20 דקות צריך להגיד אותה, והכל אמונה ואמונה ואמונה. זה לא רק תפילה, זה גם לימוד. זכותו יגן עלינו. נר לכבוד רבי אהרון, קודם כל לכבוד רבי חיים אבו אלפיה, שהוא היה קדום, הרב סיפר עליו את הסיפורים. נר לכבוד, נר ראשון, שני נרות הרב? השניים, הם יודעים, איפה יש חומר, אם יש חומר אז כן. נר לכבוד הרב הקדוש שנמצא בטבר רבי חיים אבו אלפיה, 101 שקלים. נר לכבוד רבי חיים אבו אלפיה, הוא נמצא, הוא בטבריה הרב, יש את הבית קברות, אז הוא נמצא על יד הגדר, נכון הרב? זה הוא, זה הוא, אני חושב שזה הוא, נכון? שם הוא נמצא? מי היה שם? איפה שיש את הקברים העתיקים של תלמידי הבעל שם טוב שהגיעו, רבי נחמן מאודנקה, שזה סבא של רבנו, וגם... אז הוא נמצא על יד הגדר, נמצא קצת על יד הגדר. על יד פרי הארץ. כן, נכון. פרי הארץ. בבקשה. אז 101 שקלים לכבוד רבי חיים אבו אלפיה פעם ראשונה. לכבוד רבי חיים אבו אלפיה פעם שנייה, 101. בידידינו בקודש.
זהו, שהוא אמר לו, עוד פעם אחת וזהו, דין. הרבה ביקש. עד פסח הבא אנחנו, עד פסח הבא עלינו זה פעם אחרונה. עד פסח הבא עלינו טוב, בלי ידע. עשר סיוע, סיועים וכל העניינים האלה. 101 שקלים פעם ראשונה, פעם שנייה. 120. 120 נר לכבוד רבי חיים אבו אלפיה. 120 פעם ראשונה. 120 שקלים פעם שנייה. 120 שקלים זכה. יישר כוח, חזק ואמץ. מי שברך הרב תקף יעשה. אבל עוד נר אחד לכבוד רבי אהרון רטה בעל השומר אמונים. 101 שקלים פעם ראשונה. נר לכבוד רבי אהרון רטה 101 שקלים פעם שנייה. נר לכבוד רבי אהרון רטה 101 שקלים פעם שלישית. וידידנו בקודש החכם יתרו, השם ישמרו וחייהו, שיזכה לקיים את כל העשרה דברים שנמצאים בפרשת יתרו, וילווה לנו כמה מהם בדרך, השם ישמרו וחייהו. חזקו ואמצו. אמן. כל העוזרים, כל המסייעים, ואת מורנו הרב, ואת הרב הרב ישוע, ואת כל הקהל הקדוש, בורא עולם יעניק לכם את כל הטוב. אמן. הים ברך. יהי שם אדוני ברמות אבות עולם שברך אבותינו הקדושים, ואתם ברמות צבא כמו שבאהרון יוסף דוד ושם וברך את נדב בן רחל, שזכה בהדלקת נר לכבוד מורנו ורבנו רבי חיים אבו אלפיה. הקדוש ברוך הוא יתמלא עליו ברחמים, יזכה לחיים טובים וארוכים, בני חיי ומזוני רווחים. וכן יברך את ידידנו עוז יתרו בן נסקה, שזכה בהדלקת נר לכבוד בעל השומר אמונים רבי אהרון רטה. יעמדו שני הצדיקים הללו בתפילה עליכם, תזכו לכל מילי דמיטב, לגאולה פרטית וכללית בעזרת השם. הבנים, הבנות, כולם יזכו לחיים טובים, רפואה שלמה, באריכות ימים, לחיי כל הקהל הקדוש, חיי מורנו הרב שליטה, וכן יהי רצון ולומר אמן. בחנניה.